מתחיל לחדש בתורה, כשהוא מתחיל לחדש חידושים בתורה, מה זה לחדש בתורה? פתאום מתחיל להבין דברים, הוא נכנס בחדרים, פתאום נכנס לאיזה חדרים, ונכנס מחדר לחדר ומחדר לחדר. כאילו נכנס לחדר, עוד חדר, עוד חדר. כי בכל חדר וחדר יש כמה וכמה פתחים לחדרים אחרים. כשנכנס לחדר, כאילו כמה פתחים, זה לא שחדר אחד מוביל למקום אחד. מה האנלוגיה שאתה מבין? איזו תובנה, פתאום זה כאילו פותח לך פתח להבין הרבה דברים. אז רגע, אתה מבין את זה, פתאום מבין את זה, מבין את זה, מבין את זה, כל מיני פתחים. אתה אומר, אבל אם הבנתי ככה, אז עכשיו יש לי עכשיו 3 אופציות חדשות. אז אם אני נכנס לאופציה, יש לי עכשיו עוד 3 אופציות, אם אני נכנס לאופציה, יש לי בכלל 5 אופציות. כמו פתחים, כאילו כמו פתחי ראייה כאלה, אתה כאילו רואה משהו, ודרכו עכשיו יש לך עוד כמה זוויות, ואם דרך ההוא אתה יכול לראות עוד דברים, כל מיני כאלה. כשאתה מבין, וכן מאותם החדרים לחדרים אחרים, והוא נכנס ומטייל בכולם, ומלקט משם אוצרות וסגולות יקרות וחמודות מאוד אשרי חלקו. אם אתה זכית, עכשיו אתה יכול לטייל בכל החדרים, חופשי, אתה עושה סיבובי, נכנס, יוצא, ואתה אוסף משם אוצרות, אבל דע, שצריך להיזהר מאוד, לבל יטעה בעצמו. אתה צריך להיזהר מאוד לא לטעות בעצמך. כי לא במהרה זוכים לזה. לא כל כך מהר אתה מגיע למצב שאתה באמת מטייל בחדרים. כי יש כמה וכמה חידושים שאינם באים משם, רק מהיכלי התמורות. רבי נחמן אומר, כמו שיש את הוא שהבין, שעכשיו הוא מטייל בהבנות שלו, יש את הוא שהבין, אבל לא באמת הבין. יש לו חידושים, הוא פתאום אומר, הבנתי, הבנתי, הבנתי. וכל ההבנות שלו, הם באים מהיכלי התמורות. מה זה היכלי התמורות? אתה פורש תמורה, תמורה זה החלפה. בתמורה, החלפה. זאת אומרת, החליפו לך, היה בן מלך, היה בן שפחה, והם התחלפו. אבל זה לא אומר שהוא בן מלך, זה לא אומר שהוא בן מלך, הוא בן שפחה, הוא במקי יושב שם. הוא הכפיל שלו, הוא לא באמת המקורי. זה חשב לדעת. רגע. קודם כל, עדי שאתה יודע שיש את האופציה, אז אתה יודע להיזהר, אני שם פה, אני פה, פה. עכשיו, כי את זה לעומת זה עשה אליי, ואף שנדמה לאדם להשגה גדולה, לפי בן אדם אומר, זהו, הבנתי, השגה גדולה, הבנתי משהו, אף על פי כן, גם שם יש חידושים נעים שנדמים להשגות. וגם בזה יש כמה בחינות, כמו למשל, כשכותבים תיבת אדם, כשכותבים את המילה אדם, יודעים שזה מרמז על דמות אדם, אז זה רק רמז. כי אין כתוב שם שום ציור האדם. זאת אומרת, אתה יכול לראות את המילה אדם, ואתה מדמיין אדם, אבל, ויש, שמציירים על הנייר ציור אדם. ואתה יכול לראות מזל שאתה רואה ציור של בן אדם, וגם אז אתה חושב על בן אדם. ושם נגלה יותר קצת דמות האדם. עכשיו, זה לא דומה אם אתה קורא את המילה אדם, או רואה את הציור של בן אדם. זה כאילו, זה חוויה אחרת. ויש, שמנסרים ציור האדם מחתיכת עץ, ושם נתגלה עוד יותר ציור האדם. הוא אומר, ויכול להיות שאתה רואה פסל של בן אדם, זה כבר עוד יותר בן אדם. אבל אף על פי כן, זה לא אדם ממש. יש אדם כתוב, יש אדם ציור, ויש אדם פסל, אבל זה לא אדם, זה לא... אתה אומר, הנה, ראיתי בן אדם. לא, אתה רק ראית את הפסל שלו, רק את הציור שלו, לא ראית בן אדם עצמו. רק האדם בעצמו הוא האדם באמת. רק בן אדם זה בן אדם, רק שאתה לא רואה, רק שאתה לא... שאתה לא חווה את זה. כמו כן. יש כמה חידושים של תורה שהם רק כמו פנקס וכמו שכותבים תיבת אדם לבד. הוא אומר, אתה כאילו הבנת פתאום הבנה, אבל זה כאילו זה רק רמז על משהו אחר. ויש שהוא נכנס לפנים מזה, ויש אחד שהוא לא אומר, מה, אני לא זה, אני ראיתי את הציור. אבל אף על פי כן, זה לא אדם. רק כשזוכים אל התורה בעצמו, זה בחינת אדם, וזאת התורה האדם. הלאה, ודע שכל אדם, יש פה עכשיו את הבשורה לתואר הרע, ודע, שכל אדם, קודם שמשיג בתורה השגה של אמת, לפני שאתה מבין פעם אחת משהו אמיתי, צריך ללך בהכרח דרך אלו היכלי התמורות. אין לך שום אפשרות להבין דברים אמיתיים, בלי שלפני כן תבין דברים שקרים. כאילו אתה לא יכול להגיד, טוב, איך מבינים את האמיתי? הבנתי שיש את השקרי, תביא אותי לאמיתי. אתה רוצה להגיע לאמיתי יותר מהר, תרוץ את השקרים כמה שאתה מהר, דרכם תעבור לאמיתי. עוד פעם, כל אדם צריך ללך בהכרח דרך אלו היכלי התמורות, קודם שהוא משיג בתורה השגה של אמת. אבל הכלל, יש כלל,
שאסור לטעות בעצמו לסבור שכבר בא אל השדה הראוי. כי אם יסבור כן, יישאר שם חס ושלום. זה כתוב. אבל כשידע שעדיין לא התחיל לקנוס לחדרי תורה אמיתיים, אז היה יתחזק בדת השם, הרבה תפילות והפציר, עד שיפתחו לשרה קדושה, ואז יראה ההפרש. שכמו שבנן אומר, הבנתי, רק הוא אומר, עכשיו הבנתי שלא הבנתי קודם. רגע, ואפילו, שם עוד חידוד. ואפילו אם עשה עובדות ותעניתים וסיגופים בשביל השם יתברך, אפילו אם בנם עשה פעולות וצומות וסיגופים בשביל להבין משהו, ואחר כך זכה לחידושים, אף על פי כן, אני אעמוד על זה לסבור שמסגות של אמת. אל תחשוב שכבר הבנת. כי אפילו לדמיונות של החלת תמורות צריך עובדות ותעניתים. זאת אומרת, אפילו בשביל ההשגות של החלת, יש בהחלת תמורות, גם בשביל להשיג אותם, אתה צריך תעניתים. תעניות וזה לא, מה עכשיו אתה? אז להטיל ספק בכל מה שאני חווה, כאילו כל תובנה שאני מגיע אליה. אני מספר לך את הסיפור שלי. אפילו בתאוות עולם הזה יש דוגמה. כמו למשל, כשעושים צחוק וקומדיה, אז אחד עושה את הטריילר של מה שיהיה במופע. אבל למרות שזה מאוד מצחיק, אף על פי זה לא הצחוק בעצמו. אחר כך אתה הולך לתוך החדר שעושים את הקומדיה, ויש שם את הציור של מה שיעשו, אז עדיין לא בעצמו. אפילו כשבאים לשם, עומד שם לץ אחד, ועושה כמעשה קוף, וכל הדברים שעושה בעל קומדיה הוא עושה אחריו, וגם זה לא בעצמו. עומד, ועכשיו תקשיבו טוב. יש מי שנדמה לו שנכנס לפנים, ולפני ולפנים, ועדיין עומד בחוץ לגמרי. כי לא התחיל להשיג השגה של אמת. יש אחד שאומר, אני הבנתי, לא סתם הבנתי, הבנתי, אתה הבנתי, אתה הבנתי, והוא אפילו עוד לא התחיל להבין בכלל משהו אחד אמיתי. הוא אפילו עוד לא הבין מה זה אמת בכלל. מה זה אמת? אתה הבנת, אתה אומר, אני הבנתי. מה, אתה הבנת מה זה להבין בכלל? מה זה להבין? אתה הבנת מה זה הבנה? והצדיק הגדול, והצדיק הגדול מאוד, אף כשזוכה להשיג השגות גדולות, אף על פי כן אינם נחשבים בעיניו לכלום. לגודל עוצם הכרתות גדולות הבורא. על כן הוא משתדל ומתחזק בכל פעם שהתחיל לשם יתברך להראות לאור התורה, כאילו לא התחיל להשיג כלל מימיו. הוא אומר שצדיק אמיתי אין לו את הבעיה הזאת. צדיק אמיתי אף פעם לא חושב שהוא מבין. למה? כי זה נראה לו כאילו טיפשי מדי. כל מה שהוא לא מבין זה נראה לו לא רציני. אז אם אני חווה שהגעתי, פיצחתי, עשיתי וזה וזה, אני חייב לתת בזה ספק. מה היה בסיפור שלי? שאני הבנתי והבנתי והבנתי והבנתי, כל פעם חשבתי שהבנתי וכבר הבנתי והבנתי, טוב, יש הרבה הבנות. פתאום, הבנתי, כל מה שאני רוצה זה להרגיש טוב, אוקיי. אתה חי עם זה קצת זמן, אבל לא הבנתי, אבל למה אני רוצה להרגיש טוב? על מה זה מרגיש טוב? על מה זה, טוב זה כרצוני, אבל מה זה מרצוני? כאילו בטוח שהבנת שגילית איזה משהו, בסוף פעם נופל. עד שמגיע שלב, שאתה אומר, זהו. יש לי ספק אם הבנתי, עוד לא הבנתי. לא משנה, עכשיו אין נגמר המשחק הזה של הבנתי, לא הבנתי, זהו. אם אני יכול לשאול את עצמי, הבנתי, אז עוד לא הבנתי. ואם אתה, והדבר הכי גרוע, זה אם אתה בטוח שהבנתי. זהו, הבנתי. אין בטוח שהבנת. אני חווה את זה, זה בודק למשל אם אני מבין משהו, לא הבנתי וזה, אבל אני לא חווה את זה. גם מבין את זה וחווה את זה. כל דבר שהוא מוגדר, כל דבר שהוא מוגדר, הוא לא מחויב. אני אומר, אם לא חוויתי, לא הבנתי. יש בסוף חוויה אחת ויחידה, שכשאתה מגיע אליה, נגמר לך השאלה אם הבנתי או לא הבנתי, כי אין שכל במקום הזה. וכשאין שכל בכלל, בכלל, לא צופה מתבונן. לא, אין שכל. בכלל, כלום. גם שקר אפשר לחוות כאמת. שאז אפשר להגיד שאין שכל, אפשר להגיד שיש את כל השכל. בכל מקרה, במקום הזה, נגמר. זהו, סיימת. הבנו? הבנת? עכשיו, אז מה שאלת? אז איך אני יודע מה אני משקר את עצמי או לא? אז מה התשובה? אז אני יודע לך טיפ. בשקר? לא. באופן יחסי אתה משקר, באופן יחסי אתה לא משקר. כי כל מה שאתה חושב הוא אמת ושקר. וגם וגם. וככל שתצבור יותר אמיתות ושקרים, בסוף יהיה לך בוב בבת אחת, אז תראה את מה שמחוץ לדבר. אתה בעצם צריך לנסות להגיע למצב, לא שתבין משהו מסוים, שתבין את שני ההפכים. יש בן אדם שמלמד אותך שיטה מסוימת, יש בן אדם שמלמד אותך שיטה אחרת, ושניהם תוקעים אותך באיזה צווית. אני מנסה להסביר לך, האמת היא תבוא כשתצליח להיות בשני המקומות בו זמנית.
האמת היא שגם אני שאלתי את השאלה הזאת, אבל... אה, הבנת מה אני אמרתי שם. הבנתי. אבל שאלתי את השאלה הזאת... מה הבנת? שברגע שאני יטיל ספק, ברגע שאני אראה את שני ההפכים, אני צריך לראות את שני ההפכים כל הזמן. ואז אתה תראה את השלישי. סבבה. כאילו, יש כאילו איזה משהו שלישי כזה, שהוא תמיד נמצא בחלל, ואתה, ולא משנה איפה תהיה, אתה לא יכול לראות אותו. אם אתה רוצה פעם אחת לראות את השלישי שבחוץ, אתה צריך בבת אחת...